תזרוק את הלגבייה. תראי בעיניים שלך, תשים לב. אנחנו מעודדים אותה. היידה מכבי. היידה יאסו. מכבי תל אביב, צהוב. איזה יופי. צהוב, כן. יואו, איך אנחנו ראינו זה בשידור חי. את הבריאה. משהו, כן. הנה, וכבר בא אליו אחרה, כבר. אוי, כבר... לא, זה פתוח זה היה מאתמול. זה בצ'אנס הנוסף. זה בטילט. לך לקבוצה שהיית, שמעת? אל תבוא, מה אתה מפריע? תתחיל להיאבק. לפני שאתה הולך לקבוצה, תיגע באבקנים של זה שנפתח כאן עכשיו. תיגע, תשים אצבע, כן? תרים אותה למעלה. תראו את האבקה. תראו איך היא תלויה על חוטים, אתם רואים? האבקנים מתחילים לשפוך אבקה. תפרצת. אתה יכול להפרות, אתה אוהב את הרוצה. תפרצת. אבל מה אתה עושה הפרעה באותו צמח? על הצלקת. תראו מה הוא עושה, על הצלקת. על הצלקת. בגילך אתה עוד לא יודע, תגיד. מה עשית הפרעה בין אחים? שאול, עם זה הוא יודע, עם זה לא. הכל מוקלט. הצלקת זה המין, זה האיבר הנקבי. ואתה עשית לזכרי. לא, ניסיתי. ציבור את הקוקסינל. יש פה עוד אחד, לא? על ידך. רגע, אני רואה שהיא מחכה פה למעלה, על הגביע. כן, שהוא יצא. הם יזרקו עוד מעט. חסר אחד לא זה. דרך אגב, תמיד אחד יש. הנה, עכשיו. יפה מאוד, נדמה לי. הבנו את הפריטים. תגידו, כמה כבר נפתחו פה? איזה יופי. הנה, עוד אחד הולך להיפתח לידך. עוד אחד לידך. עוד שנייה, אלה בכלל. הוא לא רוצה לזרוק לא, את תגידי, הם הגביע. תכף יפתחו, וגם זה הולך להיפתח. זה פה, הנה פה. אבל פה, בין חיה ללאה. ההוא, מול הרגל שלה. כן, גם פה. הנה יורם, אתה רואה? איפה יורם? אוי, איזה יופי. איפה?